שלום לכם. רוצים לצאת לסיור מודרך שיוצא בזמן שלכם, בקצב שלכם ועם מי שאתם בוחרים להיות? ברוכים הבאים ל-Go Be Travel. Go הוא סיור עצמאי שלוקח אתכם לטייל בשטח עם הטלפון הנייד שלכם. באתר תמצאו עשרות סיורים ומשחקי משימות עצמאיים ברחבי הארץ, ואתם יכולים פשוט לבחור אחד ולצאת לדרך. בכל אחד מהסיורים הושקעו שבועות של עבודה. המדריכים הכי טובים, התכנים הכי מעניינים, והחוויה שלכם מעל הכל. אז אתם מוזמנים לרכוש לכם סיור, המדריכים כבר ממתינים לכם בנקודת ההתחלה. תהנו!